אמרו חכמנו זיכרונם לברכה, מי שנכנס אדם אדר מרבים בשמחה. העבודה שלנו בחודש אדר זה עניין השמחה. ומה היסוד והשורש של השמחה? השורש של השמחה זה כשאדם מרגיש שהוא מחובר עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת שהנשמה היהודית, כל ההשתוקקות והכיסופים שלה זה להתחבר ולהתקשר עם הקדוש ברוך הוא. חז"ל אמרו, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. מה הכוונה מרבים בשמחה? מתגלה ההתקשרות וההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. לכן אדר זה ראשי תיבות רשע דלא התיידע, הראש שלא נודע. מהו הראש שלא נודע? היא מדרגה רוחנית שמובאה בספרי המקובלים, שבמדרגה הזאת היא מתגלה החיבור הנצחי של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא, והתקיים מבחינת האדר, הרשע דלא התיידע, מתקיים ולא ידח ממנו נידח, שבסופו של דבר כל נשמות ישראל יזכו להגיע לתכלית של האחדות, האיחוד והחיבור הנצחי שלנו עם הקדוש ברוך הוא. כאשר הבחינה הזאת מתגלית, מתרבית השמחה. לכן אמרו חכמים, שנכנס אדר, שנכנס הרשע דלא התיידע לתוך העולם הזה, מתגלה הבחינה הזאת מרבים בשמחה. ההתגלות הזאת מרבה בתוכנו בשמחה. מהי העבודה שלנו בחודש אדר? זה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא? להאיר את אהבת השם בתוך הלב שלנו. אומרים חכמים, איך מאירים את אהבת השם בתוך הלב? איזוהי עבודה שבלב, איזוהי תפילה. לכן צריך להשתדל בחודש אדר ללכת הרבה עם תפילה. מה ללכת עם תפילה? מלבד התפילות המסודרות, כל אחד לפי סדריו, במה שהאדם עושה, ואם זה להגיד גם תיקון הכללי ותהילים, להשתדל להרבות בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. כי כל דיבור שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא בחודש אדר, הוא מאיר את אדר, את הרשע דלא התיידע, הקשר הנצחי שלנו עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה הלב שלנו מתמלא בשמחה.